ניצבים בבית שאן, עד הקו בין רכסי החרמון, כתגמול יומיומי על פשען של דמשק, בגדד ועמון. מקרבות שרמנדל המרטש, את פתון צבא ירדן המובס, חטיבה של פלדה ושל אש החולפת בקרב כברק. ברק מול דרות ומול תאים, ברק המבשר העמים, ברק המאיר את הליל באור אחוות לוחמים. מטלקיסט, פלס וחרמש, כאגרוף מלוכד וחזק, חטיבה של פלדה ושל אש החולפת בקרב כברק. מלחמה בין בתים, חטיבה שיודעת ללחום אך לנצור מול אישה וילדים. מהגבולות אל תוך הרצועה, כצוק איתן לתושבי הדרום,